שלום, אנחנו בספר ישעיהו והגענו לפרקים הסיפוריים מפרק ל"ו, והיא ב-14 שנה למלך חזקיהו עלה סנחריב מלך אשור על כל ערי יהודה בצורות והתפסם. אני רוצה לעסוק ברשותכם בבעיית הגמול. זאת אומרת, אם אנחנו נפתח בספר מלכים, בואו נפתח רגע בספר מלכים, מה שנקרא בטעות מלכים ב', ונראה מה כתוב על חזקיה. והיא משנת 3-3 בן אלה מלך ישראל, מלך חזקיהו בן אחז מלך יהודה. בן 25 שנה היה במלכו, ו-29 שנה מלך בירושלים, ושם אמו אבי בת זכריה. והיה עשה ישר בעיני השם ככל אשר עשה דוד אביו. הוא הסיר את הבמות ושיבר את המצבות וחרט את האשרה וחיטת נחש שנחושת אשר עשה משה, כי עד הימים ההם היו בני ישראל מקטרים לו ויקרא לו נחושתן. באדוני אלוהי ישראל בטח, ואחריו לא היה כמו בכל מלכי יהודה ואשר הוא לפניו, והידבק בהשם, לא שם מאחוריו, וישמור מצוותיו אשר ציווה השם את משה. והיה השם עמו בכל אשר יצא ישכיל, וימוד מלך אשור ולא עבדו, הוא היכה את פלישתים עד עזה ואת גבולי המגדר הנוצרים עד עיר מבצר. ואז יש פה תיאור של גלות ישראל, גלות עשרת השבטים, וב-14 שנה למלך חזקיהו עלה סנחריב מלך אשור על כל ערי יהודה הבצורות והתפסם. כבר המדרש שואל. למה יש הפרש כזה, של כזה הרבה שנים? כי היה פה תהליך, נכון. היה פה תהליך, כן, הוא עוצר על שומרון 3 שנים, בשנת 6 לחזקיה, ואז הוא הגלה אותם. אבל הגמרא, המדרש כבר שואל. זה השכר לחזקיהו, אחרי כל הטוב והישר שהוא עשה. אז אנחנו קודם כל צריכים לדייק, לפעמים יש תחושה, מרוב שמדברים על צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, שהמקרא הזה, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. ממש, ממש, לא. בדרך כלל במקרא, צדיק טוב לו, רשע, רע לו. נגיד, הרמב"ן בספר בראשית, אז הוא מביא שהקדוש ברוך הוא שמר על האבות בגלל שהם הלכו באופן הצודק, שהוא הושיע אותם. בעגל, כשהם חטאו, אז הענישו אותם. ובהליכה במדבר, כשהם חטאו, אז הענישו אותם. ככה זה במרגלים, ככה זה בקורח, ככה זה בתבערה ומסע וקברות התאווה. זאת אומרת, כשהיו חוטאים, אז היו מענישים אותם. זה המסר המרכזי. ספר שופטים כולו בנוי על העניין הזה. שכשבני ישראל היו בסדר, אז ותשקוט הארץ, ואחרי זה הם חוטאים, ואחרי שהם חוטאים, אז הם צועקים, ואחרי שהם צועקים, והם עושים תשובה, אז הקדוש ברוך הוא מושיע אותם, זה ממש גלגל קבוע כזה, כן? חטא, זעקה, תשובה, תשועה, עוד פעם. אז ממש, המקרא ממש מתייחס לעניין שבדרך כלל צדיק וטוב לו רשע ורע לו. אז קודם כל צריך לא לאבד את הפרופורציות, זה המסר המרכזי. אבל בכל אופן יש דוגמאות, והדוגמה שלנו אצל חזקיהו מלך יהודה, התיאור שקראנו עכשיו בספר מלכים, באמת, זה. והשם אלוהי ישראל בטח, אחריו לא היה כמוהו, ואשר היו לפניו, והידבק בהשם, לא שם אחריו, וישמור מצוותיו, והיה השם עמו, וב-14 שנה למלך חזקיהו, עלה סנחריב מלך אשור, על כל הרעיות הבצורות, והתפסם. עכשיו, והתפסם זה לא רק שהוא תפס אותם, היה שם חורבן נוראי. אנחנו רואים את זה גם פה, אם נסתכל בספר מיכה, יש פה תיאור של של המסע, של המצור, כן? ולא רק זה, זה מתואר
ממש בתחילה ספר מכרה, הנה השם יוצא ממקומו וירד ודרך על במותי ארץ, ונמסו הערים תחתיו, והעמקים התבקעו כדון על בני האש, כמים מוגרים במורד. זה יכול להיות מפורש על מלך אשור. השם יוצא ממקומו, באים להעניש את עם ישראל. מה שרב שקה אמר זה... נכון, השם שלח אותי, אתם לא בסדר. עוד מעט נראה מה זה לא בסדר, כן? אבל, זאת אומרת, זה שירושלים ניצלה, זה אומר שכל מה שהיה בדרך חרב. עכשיו חורבן, זה הרוגים, זה פצועים, זה שבויים. בכתובות לחיש מדובר שם על מאות אלפים, וסופרים אנשים יחד עם כמה סוסים וכמה גמלים היה שם. אנשים הם, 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 הם כלום. אז למה היה חורבן כזה גדול? אז אם אנחנו נסתכל בספר מיכה, אז אנחנו נראה תיאור מאוד מאוד שונה מאשר בספר מלאכים. אני קורא בספר מיכה בפרק א', בהמשך לפסוקים שקראנו מפסוק ה', בפשע יעקב כל זאת ובחטאות בית ישראל, מפשע יעקב הלא שומרון ומבמות יהודה הלא ירושלים. ושמתי שומרון לאי השדה, אני מתי קרם, הגרתי לגיא אבניה ויסודי הגלי הטוב, זה הכל על שומרון. אבל בפסוק ת' כי אנו שם הקוטע, כי בא עד יהודה נגע עד שער עמי, עד ירושלים. ממש כל התיאורים, פשעי ישראל, כל התיאור של העלייה מלחיש, ואז תראו פרק ב', תוי חושבי אב ונופעו עלי הרע, על משכבותם, באור הבוקר יעשו, כי יש לאל ידם, החזקים. מה עושים החזקים? וחמדו שדות וגזלו, בתים נשאו ובתים ונשאו והשקו גבר וביתו ואיש ונחלתו. מי שרוצה להסתכל שם בגמרא בגיטין, בהנזקין, מה זה השקו גבר וביתו ואיש ונחלתו? הסיפור שם שיש על השוליה דנגרה, שהוא לוקח לו גם את אשתו, גם את הבית שלו. לכן כה אמר השם, אני חושב על המשפחה הזאת רעה, אשר לא תמישו משם צוורותיכם ולא תלכו רומא, כי את רעי. ביום הוא יישא עליכם משל ונהן, הנה אמר שדוד נשדנו, חלק אמיר. תיאור נורא, תיאור נורא, נשי עמי תגרשון ותענוגיה. אני מדלג לפרק ג' ואמר, שמעון הראשי יעקב וקציני בית ישראל, הולכם לדעת המשפט. יש פה גם תיאור של מצור. שונאי טוב ואוהבי רע, גוזלי אורה מעליהם ושערה מעל עצמותם, ואשר אכלו שערמי ועולה אורה מעליהם נפשיתו, ואת עצמותיהם פיצחו ופרסו כאשר בסירו כבשר בתוך קלחת. מה זה התיאור הזה של הסיר? כן, יש בירמיהו גם כן. סיר נפוח אני רואה ופניו מפני צפונה. מה זה הסיר הנפוח הזה, הסיר הזה שעומד על הגחלים? יש תיאור כזה גם ביחזקאל. מה זה התיאור? כששמים סיר על האש, אז מה קורה? הוא מתחמם, הוא מתבשל, ו... מה, ואם אתה לא מוריד אותו מהאש, מה קורה? גולש. מה עוד קורה? נבקע. בואו נפתח רגע ביחזקאל, פרק עבד ד'. סליחה. יחזקאל פרק עבד הלד. והידבר השם אליי בת שנה התשיעית בחודש העשירי בעשור לחודש. כן? זה ממש עשירי בטבת, שיהיה בשבוע הבא. בן אדם כתוב לך את שם היום, את עצם היום הזה, שמח מלך בבל לירושלים בעצם היום הזה, ומשול אל בית המרי משל ואמרת עליהם, כה אמר השם אלוהים, שפוט עשיר שפוט וגם יצק בו מים, אסוף נתחה עליה, כל נתח טוב, ירח וכתף, מבחר עצמים מלא, בצורה, אתה מרתיח אותו, ואז מה קורה? בואו נדלג לפסוק ת' לכן כומר השם, אוי, עיר אדמים, גם אני אגדיל המדורה, הרבה העצים, מדלק האש, אתם הבשר, בהתחלה הבשר הוא נשרף, ארכך המרקחה, העצמות יחרו. בסוף לא רק, בהתחלה זה הנוזלים, אחרי זה הבשר, אחרי זה העצמות, אחרי זה מה? הסיר עצמו, הוא נמצא על האש. העמידי על גחליה ריקה, למען תחם
וחרה נחושתה, ונדחה בתוכה תומעתה תיתום חלעתה. זאת אומרת, איך אתה מכשיר סיר? אתה שם אותו על האש. איך אתה מכשיר את ירושלים? אתה שם אותו על האש, אתה שם אותו במצור ובמצוק. יש פה השוואה לסיפור הזה. עכשיו זה גם, אני חוזר בחזרה למיכה. ופרסו כאשר בסיר וכבשר בתוך קלחת, אז יקו אל השם ולא יענה אותם, ויסתר פניו מהם בעת היקשר ומעליהם. כה אמר השם על הנביאים המתים את עמי, הנושכים בשיניהם וקראו שלום, ואשר לא ייתם על פיהם וקידשו עליו מלחמה. איזה תיאור יש פה? זוכרים את הגמרם במסכת ברכות על בר הדיה, שמי שהיה משלם לו, היה פותר לטוב, ומי שהיה, מי שלא היה משלם אז, פותר לרע. עכשיו זה לא בר הדיה, המציאים, זה כאן. וקראו שלום, זה הנביאים, נביא השקר, ואשר לא ייתן על פיהם, וקידשו על המלחמה. זאת אומרת, כמה אתה משלם? לפי זה ניתן לך תוצאה. לכן לילה לכם מחזום וחשכה לכם מקסום, ובושו אחורי, ו... פסוק ת' שימון הזו את ראשי בית יעקב קצינים את ישראל למתאבים משפט, את כל הישרי יעקש, הוא בונה ציון בדמים וירושלים בעבלה. אז הנה, זה לא רק שומרון, זה גם ירושלים, הנה ציון וירושלים, ראשיה בשוחד ישפוטו, כהני המחיר יראו, נביאה בכסף יקסום, ועל השם ישנו לאמור, אבל לא השם בקרבנו, לא תבוא עלינו רעה, תזכרו את הפסוק הזה, לכם בגללכם ציון שדה תחרש וירושלים אם תהיה והר הבית לבמות יער. מאיפה אנחנו יודעים שזה בזמן חזקיהו? כאילו, כאילו לבית מקדש? למה? קודם כל, הכותרת של ספר מיכה, יותם אחז חזקיה מלכי יהודה, נכון? אבל בואו נפתח רגע בירמיהו, בפרק הוו. בירמיהו, פרק הוו, אתם עוד עוקבים איתי חברים, אנחנו מדלגים כל הזמן. בירמיהו, פרק הוו, פסוק י' ח'. מיכה מורשתי היה אני בא בימי חזקיהו מלך יהודה, ויאמר אל כל עם יהודה לאמור, כה אמר השם צבאות, ציון שדה תחרש, וירושלים אם תהיה, והר הבית לבמות יער. הנה מפורש שזה היה בזמן חזקיהו. אז רגע רגע רגע, במלאכים כתוב שלא היה מלך כמו, ששב אל השם בכל ליבו וכל מאודו, מה כתוב כאן? עכשיו, זה פעם ראשונה שיש נבואה של חורבן בית המקדש. בזמן של מי יש את הנבואה של חורבן בית המקדש? בזמן של חזקיהו הצדיק. זה לא מסתדר. זה לא מסתדר. רגע, אז חזקיהו בספר מלאכים הוא כל כך צדיק, וחזקיהו שבספר מיכה, אולי לא חזקיהו שבאופן אישי, אבל המצב סביבו, הוא מצב נורא, מצב גרוע. בונה ציון בדמים, ירושלים באבלה, ראשיה בשוחד ישפוט, וכהני המחיר יראו. אני אומר פה בסוגריים, אחרי חזקיהו בא מנשה. חטות מנשה, יכול להיות שחטות מנשה גם היו מושפעות מ... היה לי אבא כזה צדיק, ו... זאת התוצאה? אז לדין ולדיין, אז שימה, כל המאמץ. תראה, אבא שלי התאמץ לפה. אז התיאור של ספר מיכה יכול להסביר למה הייתה רעה כל כך גדולה, למה היה המצור של סנחריב. אבל עדיין אנחנו כאילו פותרים בעיה אחת, אבל אנחנו פותחים בעיה אחרת, לא פחות חמורה ששני כתובים, המכחישים זה את זה. בסדר? אז מה ראינו עד עכשיו? ראינו בספר מלאכים שחזקיהו מלך צדיק, והמקרא לא חוסך במילים כדי להראות את גודל צדקותו. שאלנו על זה שאלה, אם חזקיהו כל כך צדיק, איך יכול להיות שבא סנחריב וכבש את כל ממלכת יהודה, ונותרה בת ציון כסוכה בכרם, כמלונה במקשה כעיר נצורה, אמר, רגע, בספר מיכה, ואנחנו יודעים שמיכה ניבא בזמן חזקיהו, מאיפה אנחנו יודעים את זה? בספר ירמיהו, שמצטטים אותו הרבה שנים אחרי, אומרים לו, מיכה, מורשתי, היה ניבא בימי חזקיהו, והוא אמר, את הנבואה הזאת, לכם, בגללכם ציון שדה תחרש, וירושלים אם תהיה והר הבית לבמות ביער, זה ממש ציטוט מדויק. ואז אנחנו רואים שהמצב הוא כל כך גרוע, אז בגלל זה באה הפורענות.
ונשארנו עם שאלה גדולה, והיא שני כתובים שמכחישים זה את זה. מה אתם אומרים? איך זה שהמלאכים כתוב עליו דברים כל כך טובים? הספר מלאכה, מיכה, דברים כל כך גרועים. כשמישהו הצעה? שזה דת שהתעלמו מהנושא החברתי. טוב, אפשר להגיד בין אדם לחברו ובין אדם למקום. זאת אומרת, ספר מלאכים עוסק בעיקר בעניינים של המקדש, בעניינים של עבודה זרה, התפלגות הממלכה היא על רקע של עבודת העגלים, של יורבעם, אחרי זה הבמות, ממלכת ישראל זה הרבה יותר גרוע, גם עובדים את הבעל, את האשרה, אבל המסגרת היא, אני אתן דוגמה, כתוב על מנשה שהוא עשה רעות גדולות, כן? וגם דם נקי שפך מנשה הרבה מאוד, אתם מבינים את זה? וגם? מה זה וגם? על שפיכות דמים אתה אומר וגם? זאת אומרת, כן? כי אם אנחנו מתמקדים עכשיו בנושא של עבודת המקדש לעומת עבודה זרה, אז זה המוקד של ספר מלאכים. נגיד על המלך עשה, כתוב שהוא עשה הישר בעיני השם, רק לעת זקנתו חלה את רגליו. בספר דברי הימים כתוב שבא נביא והוכיח אותו, ואז הוא לוקח אותו ושם אותו אל המהפכת. זה כתוב בדברי הימים, זה לא כתוב במלאכים. זאת אומרת, יש נושא לספר מלאכים, והנושא הוא עבודה זרה שהייתה המוקד, היום אנחנו מאוד מתקשים להבין את הדבר הזה, כן, יש את הגמרא במסכת יומא, בדף סמכתת, עין, שם באזור ההוא, איך ביטלו יצר של עבודה זרה, והיום אנחנו מסתכלים על זה, אבל זה היה משהו מאוד מאוד חזק. זאת אומרת, רצו שם לבטל יצר של הריות, אז כמו שיצר של הריות היום הוא מאוד מאוד נוכח, אז היצר של עבודת זרה היה מאוד מאוד נוכח. אז זאת ההתמודדות. זאת ההתמודדות, זה עיקר הדגש שיש בספר מלאכים. במיכה יש התייחסות, בואו נחזור רגע לספר מיכה. איזה דגשים יש שם? אני חוזר שוב למיכה לפרק ב'. הוי חושבי אבן ופועלי רע על משכבותם, באור הבוקר יעשו. מה זה באור הבוקר? הוא לא צריך לבוא בלילה, אלא לאור היום, כן? גנב קטן, גונב עיקר לחם מהמקולת, גנב גדול, כן? סליחה מעורכי הדין, הוא יכול לבוא עם עורך דין ולעשוק מישהו אחר, והכל הוא במסגרת, או שהוא עוקף את החוק, ואם הוא גנב ממש גדול, אז הוא ממש עושה את זה במסגרת החוק, כן? זה הסיפור שיש בגמרא מסכת גיטין, על השול ידי נגרי, כן? הוא נתן לו הלוואה, הוא החזיר לו, אז הוא אמר לו, תגרש את אשתך, בקיצור, הוא עשה שם איזשהו תרגיל, שמבחינה חוקית, הכל היה חוקי, אבל הוא לקח לו גם את הבית, וגם את האישה, וגם את המקצוע, והשוליה הפך להיות אדום, והאדון הפך להיות שוליה, והוא היה עומד ומשרת לפני, וכתוב, ועל זה נגזרה הגזרה של החורבן. זה חטאים חברתיים, וחמדו שדות וגזלו, ובתים ונשאו, והשקו גבר וביתו ואיש ונחלתו, זה המשל מובא שם בגיטין, בפרק הנזקין. גם בהמשך, סלמה עדר תפשיטו מעוברים בטח, שובים מלחמה, נשי עמית תגרשו בתענוגיה, מעל עולליה תיקחו הדרי לעולם. זאת אומרת, החטאים החברתיים. עכשיו, איפה אפשר לראות את זה? בצורה מאוד מאוד ברורה. זאת אומרת, יש לנו פה שני מקראות שסותרים אחד את השני. אפשר להביא את המקרא השלישי שיחריע ביניהם, וזה תחילת ספר ישעיהו שבו אנחנו עוסקים. ישעיהו פרק א', אני חושב אולי הפרק הכי מפורסם ממה שנקרא מוסר הנביאים. ועוד ננתח גם את המושג הזה. חזון ישעיהו בן אמוץ אשר חזה ליהודה וירושלים מעוזיהו יותם אחז חזקיהו מלכי יהודה. עוד מעט נראה למי להשליך את הנבואה הזאת, האם
עוזיהו, יותם, אחז וחזקיה. שימו שמיים ואזיני ארץ, כשם דיבר בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. ידע שור קורנאו וחמור והושבה עליו ישראל, לא ידע מי לא יתבונן. אוי גוי חוטא, עם כבד עוון, זרע מרעים, בנים משחיתים, עזבו את השם, יצאו את קדוש השם. אנחנו מכירים את ההפטרה הזו. זו ההפטרה שאנחנו קוראים בשבת. חזון! לפני תשעה באב. בפרק מאוד מרכזי. עכשיו, בימי מי זה? עוזיהו, יותם, אחז או חזקיהו? בימי מי הנבואה הזאת? חזקיהו! למה? כי אם זה בזמן עוזיהו ויותם, אז לא מתאים להגיד, ארציכם שממה, ארכם שרפות אש, עוד מתחיל לנגדכם זרים, אוכלים אותה, שממה כמהפכת זרים, זה לא מתאים. לא אצל עוזיהו, שהמלך חזק ושלט והגיע, גם לא אצל יותם. זה גם לא יכול להתאים לאחז, למה? כי הוא יגיד בהמשך, למה לרוב זבחיכם יאמר השם? סבתי עולות אלים וחלב מריעים, ודם פרים וכבשים ועתודים לא חפצתי. בזמן אחז, אין כבשים ואין עתודים, ולא כתוב, כי תבוא לראות פניים מבקש זאת מידכם רמוס חצרה, הם לא באים לזה, הם עובדים עבודה זרה. לא תוסיפו אבי מנחת שווא, כתורת תועבה לי, אין כתורת ואין מנחה ואין אין קורבה, אין כלום. זה ממש מתאים לזמן של חזקיהו, כמו שהזכרנו קודם. ארציכם שממה, עריכם שרפות אש, בדיוק התיאור שיש עלה סנחריב, על כל הרי יהודה בצורות, והוא כובש את כולם, אז הוא שממה כמהפכת צרים, ונותרה בציון כסוכה בקרן, כמלונה במקשה כעיר נצורה. עכשיו בואו נראה את הפסוק, את פסוק ת' לולי השם צבאות תותיר לנו שריד כמעט, כי סדום היינו לעמורה דמינו. יש פה דמיון כפול לסדום ועמורה. דמיון אחד שמה? איזה דמיון? שם נחרב. מה? שם נחרב. שם נחרבו, אבל אתם זוכרים, בסדום ועמורה הייתה עיר אחת שנשארה צוהר. זאת אומרת, כמהפכת סדום ועמורה, אבל צוהר נשארה. אז ככה גם ירושלים נשארה. והשוואה יותר בולטת היא כמובן לחטאים החברתיים. שהיו בסדום, אסור לתת צדקה, אסור להכניס אורחים, וכל מה שאנחנו מכירים משם. זאת אומרת, יש בזמן של חזקיהו איזשהו פער עצום בין מהפכה דתית מאוד מאוד דרמטית. ובאמת מבחינה זו, כשספר מלכים אומר שלא היה מלך כמוהו, באמת הוא עשה מהפכה דתית מרשימה ביותר. לעומת זאת, בין אדם לחברו, קשה מאוד. לימדו היטב, דרשו משפט, אשרו חמוץ, שפטו יתום, ריבו אלמנה. הם לא עושים את זה, וזה יכול להיות כמובן מקביל למה שראינו במיכה, אבל לפני כן. חייתה לזונה קריאה נאמנה, מלאתי משפט, צדק אלים בה ואתה מרצחים, כספך על הישגים, סובך מעול במים, שרייך סעורים וחבר גנבים, כולו אוהב שוחד רודף שולמנים, יתום לא ישפוט, הורים ואלמנה לא יבוא אליהם. לכן התיקון, השיבה שופטה הרכב הראשונה ויצא הרכב התחילה. זאת אומרת, חטאים מאוד חמורים בבין אדם לחברו, עם תיקון אדיר מבחינת בין אדם למקום. הפרק הזה, כיוון שהוא פרק כל כך מוכר, גם בגלל שהוא בתור הפטרה שקוראים אותו פעם בשנה, וקוראים אותו בערב יום, בערב תשעה באב, כן? בשבת שלפני תשעה באב. וגם כיוון שהוא התחלה וכולם קוראים. אז עכשיו שלומדים אותו, כן? סליחה שאני אגיד את המילה באוניברסיטה, לומדים אותו אנשים שלא מכירים את התנ"ך. או, הנה! מה אומרים לנו הנביאים? יש שני תחומים, יש שתי תורות. יש את התורה של הדתיים, שמה אומרת? תהיו דתיים, תניח תפילין, תרבי קורבנות, זה וזה וזה. ויש תורה של בן אדם לחברו. אז הדתיים לקחו את התורה של בן אדם למקום, ובגלל שהם לוקחים את התורה של בן אדם למקום, זה אומר שחזקה עליהם שהם לא שומרים בן אדם לחברו. אבל אנחנו, כיוון שאנחנו לא לוקחים את התורה של בן אדם למקום, חזקה עלינו שבן אדם לחברו שלנו הוא מושלם. ממש לא כך. בדרך כלל, מי שישמור בן אדם למקום,
אני מקווה שהוא גם ישתדל בן אדם לחברו, ואם מישהו לא שומר, אין לו שום חזקה שבגלל זה, אם מישהו לא שומר בן אדם למקום, אין לו שום חזקה שפתאום יתחיל לשמור יותר על בן אדם לחברו. התורה היא תורה אחת. הזמן הזה של חזקיהו, הוא באמת מצב לא נורמלי, ועל זה צועק הנביא, והוא אומר, מי ביקש זאת מי אתכם רמוס חצרה? זאת אומרת, הנבואה במקומה עומדת, זה נכון. אבל התורה, תורת השם, תמימה. תמימה זה שיש לה גם בן אדם למקום, בן אדם לחברו. אז זה יכול לענות על מה שהתחלנו בו, על בעיית הגמול. בעיית הגמול, שהיא באמת שאלה, איך למלך צדיק כמו חזקיהו, יש ייסורים כל כך גדולים, זה רק חזקיהו, עם ישראל באותו זמן ייסורים כל כך גדולים שהכל חרב ורק הם נשארים. אז אם אנחנו קוראים את ישעיהו, אנחנו קוראים את מיכה, אנחנו מבינים שיהיו שם חטאים חמורים. אז זה עונה על שאלת הגמול. אז למה בספר מלאכים כתוב שהוא לא היה כמוהו ששב על השם? נכון. יש גם את הפן הזה, יש את הפן הזה שהוא עשה תיקון גדול בין אדם למקום, שעשה תיקון גדול מבחינת עבודת המקדש, אבל זה לא הספיק. ולכן הנביא מדגיש שבגלל החטאים של בן אדם לחברו, באמת יהיה חורבן ירושלים. הוא הראשון, מיכה הוא הראשון שאומר, בגללכם ציון תחרב. זה לא דבר קטן. אבל בואו נתחיל לסכם ולסגור את השיעור. בדרך כלל במקרא, צדיק טוב לו. אמרו, צדיק כי טוב, כי פרי מעלליהם יאכלו. אוי לרשע, למה? כי הוא יענש בגלל שהוא לא יתנהג כמו שצריך. יש מצבים מיוחדים שבהם המקרא שואל, איך זה יכול להיות? לפעמים יש גם תשובה, כמו שראינו היום. יש צד אחד שהוא מאוד מפואר, באמת עבודת המקדש מאוד מרשימה. אבל אם אתם לא מתנהגים כמו שצריך בין אדם לחברו, אז יש פה עונש, אז זה באמת עונה, זה, במקרה שלנו זה באמת עונה על השאלה, אבל השלמות היא באמת ששני התחומים האלה, לא רק שהם לא סותרים, אלא הם משלימים אחד את השני, כן? אז אם אנחנו היינו כל הזמן במיכה, אגיד לך אדם מה טוב, מה השם דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד, והצנע לכת עם אלוהיך. עד כאן חברים. זה שני חלקים באותה תורה, או שזה שתי צדדים של אותה מטבע? אני חושב שזה שני צדדים של אותה מטבע. אם אדם אוהב את הקדוש ברוך הוא, אז הוא אוהב את הבריאות, אז הוא רוצה לעשות טוב בין האלוהים והאדם. מי שרוח המקום נוחה ממנו, מי שרוח הבריאות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה. חזל ממש קשור עם זה באופן מאוד טבעי. מי שאין רוח הבריאות נוחה ממנו, אין רוח המקום נוחה ממנו. זה לא עובד. המצב הזה אצל חזקיהו זה מצב לא נורמלי. זה מצב לא נורמלי. זה לא המצב הרגיל. להפך, זה סוג של היוצא מן הכלל שהוא יכול למד על הכלל. בסדר, עד כאן חברים.